שמי דליה חלבי, אני מנכ"לית של ארגון דירסת, המרכז הערבי למשפט ומדיניות. אנחנו יושבים בנצרת, אנחנו פועלים מטבע הדברים על כל הנושא של חיזוק והעצמת החברה הערבית, דרך מחקרים יישומיים ודרך ניסיון לשנות מדיניות ולשנות המציאות בקרב מקבלי החלטות. יש לי שתי הערות ככה פותחות, ואז אני ברשותכם אקריא את מה שכתבתי. אני מאוד מאמינה ששותפות או שיח או דיאלוג יכול להתקיים אך ורק בין שתי זהויות חזקות. ולכן אני חושבת אחת הסיבות למה כל תעשיית הדוקי או תעשיית הארגונים המשותפים היא לא צלחה עד עכשיו. ומטבע הדברים זה אומר שהארגונים או ארגוני החברה האזרחית הם בתוך החברה הפלסטינית, בתוך ישראל, הם מכווני עשייה אל תוך החברה עצמה, מפני שאנחנו יכולים אך ורק לחזק את עצמנו כדי באמת שנוכל באיזשהו שלב לקיים דיאלוג עם האחר ודיאלוג עם המדינה. זה דבר אחד. הדבר השני, אני חושבת גם שבתוך החברה הפלסטינית, בתוך ישראל, חלה הייתה נקודה מאוד מאוד חשובה ומהותית, שזה בעקבות תהליכי אוסלו, ובעקבות האמירה החד משמעית שהעניינים של הפלסטינים אזרחי ישראל הם עניין פנים מדיני שהוא שייך כביכול למדינה, וזו הייתה אמירה מפי המנהיגות הפלסטינית אש"ף, וזה משהו שהביא, אני חושבת, לסוג של, אני לא יודעת אם זה התעוררות, אבל זה סוג של שיח שהתפתח בעקבות תהליכי אוסלו או הסכמי אוסלו בתוך החברה הפלסטינית, בתוך ישראל, לאן פנינו מועדות, מה אנחנו רוצים, איך אנחנו מגדירים גם את היחסים שלנו עם המדינה ועם הממשלות של מדינות ישראל, לאן פנינו מועדות כקבוצת מיעוט שהיא חיה בתוך מדינת ישראל. ולכן אני חושבת שזה גם שיח שהתעורר בתוך החברה הפלסטינית, בתוך ישראל, וזה הוליד עם הזמן את מה שנקרא מסמכי החזון של הפלסטינים במדינת ישראל ב-2006, שזה באמת סיפור ששווה להתעכב עליו, אבל לא פה. אז אני אנסה באמת להתייחס מה מאפיין את השותפות הקיימות היום. להערכתי ישנה נסיגה משמעותית בשיח שמתקיים היום בין יהודים וערבים במסגרות המשותפות הקיימות או בהתארגנויות לקראת יצירת שותפויות. הדבר לא נובע להערכתי רק מאווירה עכורה ושיח השנאה והשיסוי ומדיניות גזענית, אלא משחיקת רעיון השותפות עצמו. נקודת השבר העיקרית התרחשה בעקבות אירועי אוקטובר 2000, שדוברה גם פה. לפי ועדת אור, אירועי אוקטובר פגעו ביחסי יהודים וערבים, הרחיבו את השסע, הביאו לצמצום המגעים בין החברות והגבירו את החשדנות והעוינות. תהליך זה המתואר כאן לא פסח על ארגוני החברה האזרחית המשותפים ליהודים וערבים, לרבות ארגוני השלום. יהודים וערבים ניתפו מגע תחילה מתוך הלם ופחד, ואז מתוך כעס או מסקנה שהפעילות והעשייה המשותפת כשלה ברגע המכריע. אירועי אוקטובר שיקפו עד כמה השותפויות שנבנו אינן שותפויות אמת, אלא השתקפות של המציאות הקיימת, שבה ישנו צד חזק, דומיננטי, הגמוני, המייצר ויוזם הקמת מסגרות שלכאורה מקיימות שותפות המושתתת על יחסים שוויוניים בין שתי הקבוצות, ומנסה לקדם סוג של תודעה כוזבת, לפי דעתי, שיש אפשרויות של שותפות במסגרת הקיימת.
רק סקירה של הארגונים המשותפים הקיימים, ואני מצטערת שאני כאילו נשמעת מאוד פסימית, אבל אני חושבת שחלק מהתהליך השינוי באמת מתחיל מביקורת עצמית על הארגונים עצמם. כאילו רק להסתכל על הארגונים הקיימים היום וגם להסתכל על החדר הזה ולמה ערבים או פלסטינים אינם נמצאים פה, באמת המציאות המציאות הזאת כאילו שבה ארגונים אלה נוצרו ביוזמה יהודית, מתנהלים לרוב על ידי הנהלה יהודית, ממומנים על ידי כסף יהודים ושומרים על הגמוניה יהודית. הם מבטאים לרוב אינטרסים או מניעים מובהקים, כמו קיומה של מדינה יהודית ודמוקרטית, חרדה לדימויה בעולם של המדינה היהודית, טיהור המצפון וניסיון לפתור את הדיסוננס שבו הם חיים. מצד אחד אני בן אדם ליברלי, אני בעד זכויות, אבל מצד שני אני מדכא, אני שולט בקרקעות, אני מעלים עין ולא רוצה לראות מה קורה מעבר לקו הירוק ומה קורה בתוך היישובים הערבים. ארגונים אלה פועלים לרוב מתוך פרדיגמת שיח הזכויות. ומה אומרת פרדיגמה זו? אנו, הכוונה לארגונים והפעילים, נמצאים פה מכורח הנסיבות, לא מתוך בחירה. כאשר הנחת היסוד גורסת, כמובן שהאחר הוא הגיהנום. היחסים בינינו מושתתים על היררכיה מבנית. הדיון בין שני הצדדים הוא בין תובע ונתבע. הוא מתרחש באמצעות החוק, המקומי או הבינלאומי. כאשר האחד תובע את זכותו שהיא חובתו של האחר. מטרת השותפות או הדיון או השיח, אם כן, היא מימוש אינטרסים. שזה גם עלה פה, שיש לנו אינטרס משותף, בואו ככה נחבור ביחד ונממש את האינטרס המשותף. אבל, אני אומרת, שיח הזכויות אינו מאתגר את הזהות. אלא ההפך, מטרתו הלא מוצהרת היא לשמר את הזהות. הוא מניח שהזהות היא סטטית, ועל כן יש לגדרה, לעשות גדרות, וליצור עבורה טריטוריות נפרדות. וזה גם עלה, אנחנו פה, הם שם. הוא מניח שיש אמת אחת, ושמול כל זכות עומדת חובה. הדבר קורה כחלק מהמורשת המכבידה של רעיון ההפרדה הטריטוריאלית והדמוגרפית שבתוכנית החלוקה. אז מהם התנאים ההכרחיים ליצירת שותפות אמיתית? אל מול שיח הזכויות אני רוצה להציע דווקא את שיח הזהות. אם שיח הזכויות גורס שהאחר הוא הגיהנום, בשיח הזהות האחר הוא תנאי הכרחי למימוש האני. ועל כן התארגנות למען שינוי המצב הקיים, החברתי, הכלכלי והפוליטי, איננה יכולה להתממש לפי דעתי מבלי שותפות אמיתית בין יהודים וערבים בארץ. שיח זהות מושתת על דיאלוג בין שותפים שווים, יחסים סימטריים, ישירים, בלתי אמצעיים, פנים אל פנים, רב-ממדיות בתפיסת האחר, שיח שבו המשוחח רואה גם את זולתו. מה מטרת השותפות? הבניית משמעות משותפת, וזה מחייב תהליך שבו בודקים אילו ערכים משותפים עומדים בבסיס השותפות. כל שותפות שאיננה בנויה על סט של ערכים משותפים, ואשר איננה דנה ומגדירה את הראוי, איננה יכולה לעמוד במבחן הזמן או ההתרחשויות. קרי כאילו שיח הזה של האינטרסים, אני חושבת שזה שיח שהוא לא יכול לעמוד במבחן הזמן. שותפות שבנויה אך ורק על אינטרסים משותפים, היא שותפות חלשה שאיננה יכולה להחזיק מעמד לטווח הארוך, וזה מה שקרה בעקבות אירועי אוקטובר או בעיתות הסלמה ואירועים מלחמתיים, כמו למשל מלחמת לבנון השנייה או המתקפה על עזה. שיח הזהות הוא שיח המאתגר את הזהות ומאפשר טרנספורמציה.
הוא מניח שהזהות היא מובילית ודינמית. הוא מאפשר פריצת גדרות של הזהות וסיפוח חלקים מהזהות השכינה. הוא מייצר אינטימיות ותחושה של שייכות הדדית. הדיון מתרחב מעבר לשיח של זכויות וחובות, ומאפשר ריבוי של אמיתות ונרטיבים ראויים בלבד. ארגוני החברה האזרחית עומדים היום בפני אתגרים רבים. בראש ובראשונה הם מתמודדים עם ניסיון בוטה ואלים מצד רשויות השלטון לדחוק אותם לשוליים כדי להגביל את פעילותם. הדבר נעשה במסגרת מסע הדלגיטימציה שהממשלה עושה לכל מוקדי ההתנגדות למדיניות שלה. דווקא במציאות זו ואל מול הניסיון להגביל את הפעילות שלהם, אופי ומהות עשייתם חייבת להמשיך לקרוא תיגר על השלטון ומוסדותיו. מאבק זה איננו יכול להיות ללא שותפות מלאה עם החברה הפלסטינית בישראל. שותפות זו אפשרית בהחלט אם שני הצדדים יגלו נכונות ורצון. בדרך כלל חיים משותפים בין קהילות, לאומים או קבוצות לא קורות מעצמן. צריך פעולה יזומה המפתחת תנאים לקיומם. בזמן שהממשלה המכהנת בישראל היום עושה את המוות לרעיון החיים המשותפים, המשימה מוטלת על כתפי ארגוני השלום. הצעתי כאן לא להתעכב בשאלות כמו מהי תוכנית השלום הראויה, אלא בשאלה יותר מהותית, והיא איך בונים חיים משותפים ואיך יוצרים תנאים ההולמים רעיון זה. בזמן שהממשלה מכלה כל חלקה טובה של שותפות ושל סיכוי לחיים בצוותא, על ארגוני השלום לבחון אסטרטגיות פעולה חדשות. אחת מהן אני מציעה כאן, לא להסתפק בחתירה אחרי הפתרון המיוחל, אלא לפתח את שיח הפיוס ההיסטורי בין שני העמים. שיח זה יאפשר מנעד רחב של אפשרויות. ראוי לציין בסוף שהנחת היסוד בבסיס רעיון הפיוס היא המעבר מהדיבור נגזר עלינו לחיות יחד, אל אנו רוצים לחיות יחד, חיים משותפים ומוכנים לעשות את הכל כדי ליצור את התנאים לכך. תפקידן של ארגוני השלום, אם כן, ליצור תנאים לחיים משותפים מרצון. תודה.